ראש הממשלה מצלצל אליי ואני לא עונה. זה היה ראש הממשלה? בטקס ההשבעה שלך שיצלמו אותי רק מהצד היפה שלי. יש לך כזה צד בכלל? חדרים בדירה. יש. כמה? סליחה, אבל את אמרת לי בטלפון שמר תפוחי ביקש שאני אגיע לכאן בדחיפות. שיקרתי קצת. אני בסך הכל הארנק של החלומות שלו, אני צינור. צינור? איזה צינור? אני לא צעיר, אז אולי יתחשבו במצב, יתנו לי תא מעט מרווח. אני שמעתי ששומרי המסורת יש להם תנאים עדיפים. יש לך במקרה כיפה ספר עליך? טוב, אני אחכה לך. למי אתה מחכה? לאחותך. אין לי אחות, אין לי.